עוד משחר ההיסטוריה עשה האדם עסקים, אלא שמהר מאוד הבינו כולם שנדרשת גם רגולציה, פיקוח. והעניינים רק החלו להסתבך. בישראל פועלים כ-150,000 עסקים, אלא שעוד לפני הלקוח הראשון, כל עסק חייב ברישיון עסק. אבל אין צורך להילחץ. בדיוק לשם כך, אנחנו במשרד הפנים, בשיתוף משרד ראש הממשלה והאוצר, יזמנו את הרפורמה ברישוי עסקים. על פי הרפורמה החדשה, עסקים רבים כבר לא צריכים עוד רישיון. למשל, מכון יופי, מספרה, ואפילו חנות פרחים. זוכרים כמה זמן עבר עד שקיבלתם רישיון עסק? אז זהו, גם זה עומד להשתנות. אם העסק שלכם שייך לקטגוריה של עסקים ללא סיכון, כל מה שצריך זה תצהיר חתום אצל עורך דין, ובתוך 21 יום נאחל לכם בהצלחה. עסקים מורכבים יותר כמו מלון, מזנון, בית קפה וחניון יקבלו רישיון עסק אחרי 45 ימים. כן, ממש צ'יק צ'אק, ובכלל פעלנו ליצור אחידות בסיווגים ובדרישות. הכל כתוב, הכל שקוף, ובעיקר, הכל ברור. רגע, אחרי שתקבלו רישיון עסק, ניפגש שוב, לחידוש, אבל אל דאגה, זה יקרה רק בעוד כמה שנים טובות, כי הארכנו את תוקף הרישיון. יש עוד שורה ארוכה של הקלות שהכנו לכם, בעלי העסקים. כי אנחנו במשרד הפנים מאמינים שהעסקים הקטנים הם ליבו של המשק הישראלי. כל המידע ממתין לכם באתר האינטרנט שלנו. אז איך אומרים? מזל וברכה. או בקיצור, מברוק.